בעיריית חיפה התקבלה הודעה על שריפה ברחוב רענן. צוותים יצאו למקום כתוצאה מדיווח על עשן מתעמר מתוך דירה. הצוות הראשון שהגיע למקום מדווח שאכן יש שריפה במבנה. הגעתי למקום עם עוד שלושה צוותים מתוגברים וכולל מנוף, כאשר תוך כדי כיבוי שהצוות התחיל לכבות את השריפה והתחיל בפעולת הסריקה, לצערנו התגלתה גופה בתוך הדירה. תוך מאמצים לכבות את השריפה וחילוץ עוד שלושה לכודים מתוך המבנה ששאפו עשן, וקיבלו טיפול על ידי מד"א שהגיע למקום.